בוקר טוב לכולם. השיעור לעילוי נשמת אליהו יוסף בן אור חן לאה, לעילוי נשמת כל הנרצחים וההרוגים. אנחנו בזוהר הקדוש פרשת וירא, אות רשת. פתח ואמר, מן 30 אחי נכבד, ואל 3 לא בא. מן 30 אחי נכבד, אלו הם 30 הצדיקים, שהזמין הקדוש ברוך הוא לעולם, שלא יהיו חסרים מן העולם בכל דור. ובניהו בן יהוידע כתוב בו מן 30 אחי נכבד שהוא אחד מהם, ואל 3 לא בא. היינו שיש 3 אחרים שהעולם עומד עליהם, והוא אינו שקול כמוהם. זאת אומרת, הוא לא נמצא באותה רמה שלהם. ואל 3 לא בא להיות במניינם כאחד מהם. באלו 30 הצדיקים זכה להיכנס בחשבונם. אבל ואל 3 לא בא, שלא זכה להתחבר בהם ולהיות עמהם בחלק אחד. כן. כתוב ואברהם היו יהיה לגוי גדול ועצום. אז הוא אומר באות רש"ח יהיה, זה בגימטריה 30, שזה מרמז על 30 צדיקים. בשביל זה הקדוש ברוך הוא ברכו את אברהם שיהיה שקול כאלו 30 הצדיקים. אז הסברנו שהכוונה לג' קווים, שבכל אחד 10 ספירות, או שהכוונה לג' ראשונות. מאמר ט"ז, הכצעקתה עשו, אות רי"א. בואו ראה אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם, זעקת סדום ועמורה כי רבה. כי עלה לפניי מה שהם עושים לכל העולם. זאת אומרת, הרשע של בחינות סדום ועמורה, שהם בחינת זכר ונקבה של הסטרא אחרא, הוא מפרק את כל עולמו של האדם. כי כל העולם מונעים את רגליהם מלהיכנס בסדום ועמורה, שכתוב, איך כתוב? פרץ נחל, מאים גר הנשכחים מיני רגל. דלו מאנוש נעו, פסוק באיוב. פירוש, פרץ נחל מאים גר הנשכחים. פירושו פרצה היה פורץ הנחל שהוא סדום, לאלו בני העולם שנכנסו שם. שכולם, כל אנשי סדום,
אם ראו למי שהיה נותן לאכול ולשתות לאדם אחר, השליכו אותו בעומק הנהר. וכן השליכו את האדם שקיבל ממנו אכילה ושתייה. כך הוא מפרש. פרץ נחל מעם גר. זאת אומרת, אם ראו שמי שגר שם נותן לאכול למישהו, אז זרקו אותו לעומק הנהר. מה הפירוש בזה? סדום ועמורה זה הזכר והנקבה של הקליפות. אם הם רואים שנותנים לאכול ולשתות לאדם אחר, מה זה אדם? זה מלשון דמיון. הדמה לעליון, זה נקרא אדם. אז אם הזכר והנקבה של הקליפות רואים שיש מערכת שמגדלת אדם, שמזינה אותו, אז זרקו אותו לתוך עומק הקליפות, לתוך עומק הנהר. נהר זה כמו שאומרים נהרו פניו, מלשון אור, נהורה. נהורה זה אור. זאת אומרת, זרקו אותו לתוך עומק האור. איך הזכר והנקבה של הקליפה עובדים? כנגד הכוחות של הקדושה. שזורקים את האדם לתוך האור העליון. כשהאדם מתמגנט על האור, מתמכר לאור, אז דינו נחרץ. כי יש לפנינו שתי אופציות. או להתמכר לרצון להשפיע או לרצון לקבל. או להתמכר לעבודה, או להתמכר לתוצאות של העבודה, למשכורת. אז דרך הקדושה היא להתמכר לעבודה. אבל אנשי סדום ועמורה, שרוצים להשתלט על האדם, אז משליכים אותו בעומק הנהר, להתמכר לאור ולתענוג. וזהו, בזה נגמר העניין. י"ב ועל כן כל בני העולם היו נשכחים מני רגל, כי מנעו את רגליהם מלכנוס שם. הרגליים זה כלי הקבלה של האדם, וכלי הקבלה צריכים להתקן בה מנת להשפיע. לכן הם מנעו את רגליהם מלהיכנס לתוך האידיאולוגיה של הזכר והנקבה של הקליפה. ומי שנכנס שמה, דלו מאנוש נאו, שהיו דולים את כוחות הגוף ברעב, שלא נתנו לו לאכול ולשתות
אוכל של קדושה. אוכל זה אורח חסדים, ושתייה זה אורח חוכמה. אז לא נתנו לו. ונשתנה צורתו משאר בני העולם, שכתוב דלו מאנוש נאו. כתוב כאן נאו וכתוב שם נאו מעגלותיה. מה שם פירושו של נאו? שנטו מעגלותיה ולא נמצאו, זאת אומרת שהלכו לאיבוד. אף כאן דלו מארץ נאו פירושו שהיו נוטים מעגלות ואורחות שלא לכנוס שם. זאת אומרת, היו נוטים לדרכים אחרים, העיקר לא להתקרב לסדום ועמורה. ואפילו עוף השמיים מנעו את עצמם מלכנוס שמה, שכתוב נתיב לא ידעו עית. זאת אומרת, להיכנס לתוך השליטה הזאת של הקליפות, פירושו של דבר ללכת לאבדון. ללכת לסבל גדול. משום זה כל העולם היו צועקים על סדום ועמורה ועל כל הערים כי כולם היו שווים. אות ריש י"ג. זעקת סדום ועמורה כי רבה. אמר לו אברהם לקדוש ברוך הוא למה? למה זעקת סדום ועמורה כי רבה? אמר לו וחטאתם כי כבדה מאוד. החטאים שלה הם מאוד כבדים. טמונים בתוך התאוות והיצרים האגואיסטיים של האדם. משום זה ארדנה והרע כצעקתה. שואל, כצעקתה מה היה צריך לומר? שהרי כתוב זעקת סדום ועמורה, ושני הערים היו, למה אומר כצעקתה לשון יחיד? אז הוא רוצה עכשיו לבאר את זה. אות ריש י"ד. עכשיו הוא מתחיל כאן בשפה של קבלה, סתרי תורה. סתרי תורה. בואו ראה. זה הכל שפה נסתרת לגמרי. בצד שמתחת כל הברד עולים כל הסבכים בכתף. כמו סינית. מתאספים בטיפה אחת ובאים בה נקבים של תאום הגדול ונעשו 5 באחד. אחד הוא כשיש קולות צלולים שכולם נעשו אחד. כי הקול של מטה נכנס ביניהם ונמשך עמהם כאחד. וכל ההוא עולה ויורד ותובע דין להימשך למטה. כאשר כל הזה עולה לתבוע דין, נתגלה אז הקדוש ברוך הוא להשגיח בדין. פירוש. הדינים שבעולם מתחלקים לבית בחינות. מה זה דינים? ייסורים והגבלות. א', מבחינת המלכות עצמה. זאת אומרת, מבחינת הרצון לקבל על מנת לקבל המקורי.
והקול העולה מדינים הללו נקרא קול של מטה, דהיינו של המלכות. אז מה זה הקול הזה? זה קול של דינים. תשומת לב למצב של דינים. ב' מבחינת מלכות הממותקת בבינה. והקול העולה מדינים הללו נקרא קול של מעלה, דהיינו של הבינה. אז יש שתי סוגי הגבלות. הגבלה של הרצון לקבל על מנת לקבל המקורי, הגבלה של הרצון לקבל שנתמתק בתכונת החסדים של הבינה. וכן נקרא קול הברד. רומז על הכתוב קולות וברד שנאמר במכות מצרים. כן, צמצום א' וצמצום ב', נכון. קוטרה פירושו סבכים. כתף פירושו מוחין דאחוריים של הגוף. כי הפנים זה מקדימה והכתף זה מאחורה. אז מה זה מוחין דאחוריים? אור אלוקי שבונה כלים. יש אור אלוקי שבא בשביל להעיר, ויש אור אלוקי שבא בשביל לתקן כלים. חד טיף פירושו טיפה של נקודת השרוק. כי ג' נקודות חולם שרוק חיריק, שכל המוחין נמשכים מהם מכונים ג' טיפות. חולם זה נקודה מעל האותיות, פירוש הוא שהאור הוא למעלה מהכלים, זה קו ימין, מצב של אמונה. שורוק זה נקודה בתוך האותיות, זה קו שמאל, שזה אומר שהאור מאיר בתוך הכלים, בתוך הדעת. חיריק זה נקודה מתחת לאותיות, זה קו אמצעי, שבא מלמטה, ומחבר את הימין והשמאל. תהום הרבה פירושו כוחות הדין הנמשכים מהבינה. אז הוא נותן לנו פה פשוט לקסיקון. פשוט מילון. זה מה שהוא נתן פה. קול של מטה, קול של מעלה, קול הברד. קוטרה זה סבכים, כתף זה מוחין דאחוריים, חד טיף זה טיפה של נקודת השורוק, תהום הרבה פירושו כוחות הדין הנמשכים מהבינה. זה שאומר בסיטרא דתותי קולא דברדה, בצד שמתחת הקול של ברד, שהוא הקול של מעלה מבינה, סלקין קוטרה כולו בכתפה,
עולים כל הסבכים, דהיינו שהם נפתחים ומושגים. בכתף שהוא מבחינת מוחין דגרדה אחורי הגוף. כי כל הברד כולו טוב בלי רע. למה זה הקול של הבינה? כי חפץ חסד הוא. ועל כן כל סבכי הדינים מקבלים בו את תיקונם. ברד זה מלשון ירד. כלומר שהמוחין האלה שמתמתקים באור של בינה, בחסדים, אז הם יכולים לרדת לתחתונים. ועל כן כל סבכי הדינים מקבלים בו את תיקונם. עוד פעם, בצד שמתחת הקול של ברד, עולים כל הסבכים, דהיינו שנפתחים ומושגים, בכתף, שהוא מוחין דגר דאחורי הגוף. אז הוא רוצה להגיד כזה דבר. הרי בתורה כתוב בכתף יישאו. נשיאת מסע זה על הכתף בדרך כלל. אז יש שתי סוגי מוחין. יש מוחין שבאים לבנות כלים, והם נקראים תרי"ג עיטין, תרי"ג עצות. ואחרי שהכלים כבר בנויים, אז המוחין באים בכדי להעיר. אז זה נקרא תרי"ג פקודין, תרי"ג פקדונות, שמתגלה בכל מצווה ומצווה פיקדון אחר, התגלות המלך אחרת. עכשיו, ברור שהמוחין דאחוריים, יש בהם הרבה דינים. קודם כל, בכדי לתקן את הכלים, את צריך להכרת הרע. אז ממילא יש איסורים ודינים גדולים. כי אי אפשר לתקן כלים אם לא משיגים את הרע שבהם. זה נקרא תינוקות של בית רבן, המושג הזה. כי מה זה תינוקות של בית רבן? רבן זה גדלות, רב. רב זה מראה על גדלות. יש לי רב, אחי. אז תינוקות של בית רבן זה ממש שתי נקודות סותרות אחת לשנייה. זה כמו קטנות של גדלות. תינוקות של בית רבן. איך זה יכול להיות כזה דבר? או שזה תינוקות או שזה בית רבן. תשובה היא שמדובר על מוחין דאחוריים. אז מצד שזה אורות דגר, אורות מאוד מאוד גדולים, לכן זה נקרא בית רבן. אבל מכיוון שכל התפקיד פה הוא רק לתקן כלים, אז לכן זה נקרא תינוקות. זה גם המושג של כתף מלשון תף, תינוקות. אז הוא אומר, מכיוון שהדבר הזה הוא אחוריים, זה כמו גלות שמכינה את הגאולה,
לכן צריכים פה את ההמתקה של הבינה. כי הכלים חייבים להתקן לפי העקרונות של החסדים דבינה. אחרת כלים לא יכולים להתקן. אין מצב. מתקנשי בחד טיף. כל האורות מתאספים בטיפה אחת מג' הטיפות חולם שורוק חיריק, והיינו בטיפה דשורוק. זאת אומרת, מה זה שורוק? נקודה בתוך האותיות. כי במוחין דאחוריים האלה מאיר אור מאוד מאוד גדול. כי בשביל לתקן כלים צריכים אור גדול. בשביל לשלוף את האדם מתוך הטומאה, להעביר אותו לקדושה, צריך אור גדול. לכן זה נקרא טיפה דשורוק. שהאור הוא בתוך הכלים. שכל הדינים נמשכים ממנה קולות שלא נתחברה בטיפה דחולם. ולפיכך ועלים בגון נוקווה דתאום הרבה. שמכוח הדינים דשורוק, שזה נקרא דינים דקו שמאל, הם נכנסים בנקבים של תאום הגדול. כלומר שבאים בדינים דבינה שוסות קול של מעלה. הם באים בתוך ההגבלות של הבינה. בתוך הרצון להשפיע של הבינה. ואז יתאבידו 5 בחד. שכל 5 ספירות, כתר, חוכמה, בינה, תפארת ומלכות, נכללו בכל אחד הנזכר. איזה קול? קול של הבינה. דיינו, אפילו המלכות, שזה הרצון לקבל על מנת לקבל שהיא קול של מטה, נכללה גם כן בקול הזה של מעלה, הנקרא קול הברד. ברד זה גם עניין של קיפאון. בגלל שאם יש אור גדול מדי, אז הכל נהיה קפוא. זה כמו המושג שהמשנה אומרת, חוכמתו מרובה ממעשיו, אין חוכמתו מתקיימת. כלומר, אם אדם יש לו חוכמה עצומה, והוא לא דואג שכל החוכמה העצומה הזאת תלך לכיוון של רצון להשפיע, של אהבת אלוקים ואדם, אז הזוהר אומר, החוכמה שלו נהיית ים קפוא. ים קפוא. מה אפשר לעשות עם ים קפוא? כלום. כל הספינות תקועות שם, וגם כל הדגים תקועים שם. זהו, אין יוצא ואין בא. אז לכן זה נקרא ברד. וכל המלכות עצמו לא יישמע. כי מה זה הקול של המלכות? רצון לקבל אמנת לקבל. אם הקול של הרצון לקבל אמנת לקבל יישמע, אז בכלל לא יהיה פה שום מוחין. ככה בגלל שהכל תחת שליטת הבינה, אז יש פה מוחין, ומוחין מאוד מאוד גדולים, אבל עדיין זה נחשב קפוא. ועל כן אומר הכתוב כצעקתה לשון יחיד, כי אין כאן אלא קול אחד. איזה קול? של הבינה, בלי קול של המלכות. כי אם יהיה קול של המלכות לא יהיה פה אור בכלל. זה נקרא דינים דנוקבה. דינים של נקבה. מה זה נקבה? שאין בכלל אור. נקבה זה חיסרון, אין כלום. ככה זה נקרא דינים דתחורה. דינים של הזכר. אז ההבדל הוא, דינים של הנקבה זה שבכלל אין אור. דינים של הזכר זה שיש יותר מדי אור. זה שני דברים הפוכים. אז יש יותר מדי אור, אז הכל נהיה קפוא. זה חוכמתו מרובה ממעשיו. אבל בכל אופן, עדיף שיהיה דינים דתחורה מאשר דינים דנוקבה.
וזה שאומר, חד יהיו כדאיקה צלילין קלין. מתי כל החמישה אחד? הוא כאשר יש קולות צלולים, כלומר שכל האב של מטה אינו נשמע בהם. דכולו יתאבידו חד, שכולם נעשו קול אחד, וקול של מטה של הרצון לקבל על מנת לקבל אינו מעורב בהם. כי כל הדסליק מיתת עדיין הוא קול של מלכות עצמה, על ביניו והתמשכו כאחד, בא ביניהם בין הקולות של מעלה, ונמשך עמהם יחד, כלומר שנבלע בהם ואינו נשמע. אז זה טוב. זה טוב שהרצון לקבל על מנת לקבל לא נשמע. כי אם הוא יישמע אז לא יעיר כלום. וכל ההוא של מעלה שכן נשמע, שזה הקול של הבינה. סלקה בסוד נקודת החולם, זה קו ימין שהנקודה היא מעל האותיות, שאז צריך ללכת באמונה. ונחת בסוד נקודת השורוק, שזה נקודה בתוך האותיות, שהאור מתגלה לגמרי, ואז נהיה חוכמתו מרובה ממעשיו, זה קו שמאל. תו הדינה בסוד הדינים הנמשכים מהשורוק, מטרם שנכללה בחולם, שזה דינים דתחורה, להתמשך לתתה כדי שתוכל להימשך ולהעיר למטה. זאת אומרת, אם השמאל לא נכלל מהחסדים והאמונה של הימין, אז הוא כפו וגמרנו. זה לא טוב. לכן צריך פה קו אמצעי, שכמו ברית מילה יחתוך את הגר דחוכמה, את הגימל ראשונות דחוכמה, יחתוך אותם. ימעט את החוכמה בכדי שאפשר יהיה להכליל אותה בחסדים של הימין, ואז הקיפאון יפשיר ויוכל להעיר למטה. כדהי קל הסלקה למית בדינה, כדי נתגל ליקוד שבריחו להשגיחה בדינה, באותה שעה שהכל עולה לתבוע דין. דיינו בשעת שליטת נקודת השורוק, אז נתגלה הקדוש ברוך הוא להשגיח בדין. פירוש, כי התגלות הקדוש ברוך הוא סוד אור החוכמה. ואחר התקללות הקווים זה בזה, הימין והשמאל זה בזה, היא נמשכת משליטת נקודת השורוק, שאין אור החוכמה בשום קו אלא בה. אמנם בעת ההיא משגיח בדין, אבל לאחר התקללות הקווים זה בזה, הוא מאיר ברחמים. זאת אומרת, אם הימין והשמאל נפרדים זה מזה, הימין זה חסדים והשמאל זה חוכמה, ואין להם קשר אחד עם השני, זה לא טוב. זה לא טוב. רצון להשפיע בלי רצון לקבל, או רצון לקבל בלי רצון להשפיע, זה לא טוב. צריך להכליל אותם אחד בשני. אבל לאחר התקללות הקווים זה בזה, אז הוא מאיר ברחמים, רחמים זה קו אמצעי. זה ראשי תיבות חדר. חסד, דין, רחמים. ימין, שמאל ואמצע. משמיענו בזה באור הכתוב אשר הרדנה, היינו מנקודת החולם שהיא חסד, אל נקודת השורוק שהיא דין, שזה נבחן לירידה. והראה, כי שם בנקודת השורוק יש ראייה, שהוא סוד אור החוכמה. אור החוכמה נקרא ראייה. כמו שכתוב, עיני העדה. עם העיניים רואים. ועיני העדה הכוונה לחכמי העדה. הכצעקתה הבאה עליי, היא צעקת הקול האחד לתבוע דין, שבזמן שליטת השורוק, כי גילוי החוכמה היא במיוחד בעת הצעקה הזו.
כדהי קלה סלקה למיד בדינה, כדי נתגע ליקוד שבריחו להשגחה בדינה. כי אין גילוי חוכמה זו בנקודה אחרת, זולת נקודת השורוק. בקיצור, יש פה כמה דברים עמוקים. הוא אומר כי צעקתה לשון יחיד ולא לשון רבים. כי אם היה מעורב פה הרצון לקבל על מנת לקבל, אז בכלל הסטרא אחרא היה שולט. אבל היות שכל הימין, שמאל ואמצע הזה, זה יושב על קול של בינה בלבד, ולא על קול של מלכות, אז לכן יש לזה באמת תקנה. אחרת לא היה לזה תקנה. לכן כתוב כי צעקתה לשון יחיד ולא לשון רבים. אז אנחנו מסיימים כאן יקרים ויקרות. אני אשמח להיפגש היום, תושבי הצפון. אני מגיע לראש פינה בשעה 6, רחוב פטר פביאן 22, וילה גדולה שכתוב עליה 4 יסודות, ובשעה 8:30 ביישוב קציר, ברחוב שדרות האמירים 9, בית כנסת שם. גם שם מתאספים גברים ונשים. להתראות.